אנחנו נמצאים פה סמוך לקבר רחל אמנו. כאן במקום הזה הקדוש ברוך הוא ציווה את יעקב אבינו לקבור את רחל אמנו. זה גם בית הלידה של האומה הישראלית. כאן נולד שבט בנימין. זה שבט צברי מיוחד, יש לו זקיפות קומה לאומית, הוא נולד בארץ ישראל, הוא לא קרא ולא השתחווה לעשיו. לכן מכאן יצאה הנבואה הגדולה ושבו בנים לגבולם. בית לחם, בנחלת שבט יהודה, עיר הנבואה והמלוכה בארץ ישראל. במקום הזה ישבה הסנהדרין. במקום הזה נשא בועז את רות לאישה, מהם נולד דוד המלך. כאן, בשדות בית לחם, חיבר דוד המלך בדבקות עצומה לבורא עולם את מזמורי ספר תהילים. כאן משך שמואל הנביא את דוד למלך על ישראל. במהלך מרד בר כוכבא נהרסה העיר. בפקודת הרומאים נאסר על היהודים לגור בה. מאז ועד הקמת הישיבה לא היו חיים יהודים בבית לחם. במהלך כל הדורות הגיעו יהודים רק להשתטח ולהתפלל על קברה של רחל אמנו. כל הניסיונות להקים יישוב יהודי במקום לא הצליחו. לפני כ-200 שנה, סר משה מונטיפיורי מחליט לשפץ את מבנה הציון ולהרחיבו. כעבור 50 שנה רוכש הרב קלישר קרקע בסמוך לציון, אולם הוואקף פולש לחלקה ומשתלט עליה. לפני כ-90 שנה רוכש נתן שטראוס קרקע נוספת באזור, בעידודו של רבה של ארץ ישראל, מרן הראיה קוק זצ"ל. הטורקים ולאחריהם הבריטים ששלטו אז בארץ נכשלו בהעמדת השטח בידי בעליו האמיתיים. בעקבות הכרזת האו"ם על תוכנית החלוקה ומלחמת השחרור שבאה בעקבותיה, נסגרה הדרך לחלוטין. בשנת תש"ח קמה מדינת ישראל, אך קבר רחל לא היה בידינו. למעלה מ-20 שנה לא יכלו יהודים לבוא ולהתפלל בקבר רחל. עד שבמלחמת ששת הימים התרחש הנס הגדול. צה"ל נלחם מול כל צבאות ערב ומנצח. הר הבית בידינו. הבנים שבים אל המקומות הקדושים, לכותל המערבי, למערת המכפלה, לבית לחם ולקבר רחל. הייתה התרגשות גדולה שאני לא יכול אפילו לתאר באיזה דפיקות לב אמרנו זה לזה מה שאמרנו, כל מה שאמרנו. לא הבנו עד כמה אנחנו נמצאים בעיבורה של מהפכה היסטורית שנמשכת עד היום הזה. הסכמי אוסלו. הממשלה מתכוונת לוותר על שטחים בארץ ישראל וקבר רחל בתוכם. הרב חנן פורת, שהיה מאוד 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 קשור לקבר רחל, הבין שהמוצא האחרון זה להרים טלפון לרבין ולקבוע איתו פגישה. כשהוא הגיע ללשכה, הוא רואה בכניסה את הרב מנחם פורוש. שאל אותו הרב מנחם, למה אתה נכנס? חנן מספר לו שהוא בא לרבין כדי לדבר איתו, שרבין ימנע את מסירת מתחם קבר רחל לפלסטינים. אמר לו, אני יכול להיכנס איתך? שאל אותו הרב מנחם פורוש. אמר לו, בשמחה, טובים השניים מן האחד. ובאמת שניהם נכנסו. וישר הרב חנן פורת פותח מפות, מתחיל להראות לרבין, תראה את המרחק מקבר רחל עד לגילו, שזו השכונה הכי קרובה בירושלים, 300 מטר, ממש מאוד קצר. אפשר בקלות להכניס את קבר רחל בתוך הגדר. רבין הסתכל, אמר לו, תראה, זה הסכם בינלאומי, אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר. אבא התחיל לדבר, התרגש מאוד, התחיל לבכות, וניגש לרבין, ואמר לו, אתה לא יכול לעשות דבר כזה, אתה לא יכול למסור את הקבר של ממי רוחל, אתה לא יכול לעשות זה. התחיל להתהפך ובכי, עם הפנים שלו על החליפה. במקום הרים רבין טלפון לפרס ואמר לו, תגיד לערפאת, קבר רחל מחוץ להסכם. על מנת לתקוע יתד ולהתחיל בחידוש היישוב היהודי בבית לחם, החליטו הרב חנן פורת והרב בן יעלון על הקמת ישיבת בני רחל במתחם הקבר בתוך בית לחם, בראשות הרב אליהו אלקסלסי. בתחילת האינתיפאדה השנייה, לרכוש נכס ליד קבר רחל זה נראה דבר הזוי. אבל הרב בני, בעקשנותו, בהתמדותו, בחן המיוחד שלו, הצליח לשכנע
משקיעים מרכזיים לרכוש את המגרש ואת הבניין שהישיבה שוכנת בו היום. הרב בני התאמץ מאוד, גם אחרי הרכישה, ליישב פה את כל המחלוקות שהיו, את כל הסיבוכים מול השלטונות, וברוך השם היום עשרות בחורים לומדים במקום, עשרות אברכים, משפחות. זה מה שהרב בני ראה בחזון שלו, ישיבה והתיישבות. עצם הדבר נכבד מאוד שתהיה נחלה לישראל סמוך להקבר הקדוש והחביב הנ"ל. ובייחוד אם יעלה הדבר לבנות שמה איזה מוסדות קודש הראויים למקום הזה, כמו קיבוץ תלמידי חכמים עוסקים בתורה ובתפילה. כל פעמונים גם המחוג נסוג אחור ונדמה חלום. כשפנה אליי הרב בני אילון בבקשה להקים ישיבה סמוך לקבר רחל, לממש את חזונו של הראיה קוק, אמרתי כן, והרב בני ביקש להתחיל מיד. ישיבה ויישוב יהודי בקבר רחל הם חלק מההבטחה הגדולה של ריבונו של עולם לרחל אמנו, ושבו בנים לגבולם. משום מקום וישנה רחל האם האם עודך מבקר סהיינה. היחס האישי והאווירה המשפחתית בישיבה מאפשרים לי להתפתח ולגדול באהבת התורה ויראת שמיים. חזרנו ללמוד פה תורה, להביא לכאן משפחות, ילדים, והחזון עוד גדול. אנחנו מצפים לעיר יהודית גדולה, העיר בית לחם יהודה. בישיבה התחנכנו לאהבת התורה. התורה כוללת את הכל. מתוך הישיבה נוצר בי הרצון והחשק להעביר את התורה הקדושה גם לדור הבא. בני רחל בנתה אצלי תורת חיים שנותנת לי משמעות לכל העשייה וכוח להתמודד עם הקושי והאתגרים הלא פשוטים שיש במקצוע שלי. הרוח של הישיבה נותנת לי כוח ומשמעות בעשייה היומיומית בצבא ובחיים בכלל. הישיבה נתנה לי את האפשרות לצאת מהפרטיות הקטנה שלי ולהיות חלק ממהלך גדול בהיסטוריה של עם ישראל. מה שהנחה אותנו הרב קוק זצ"ל זה שיהיה פה כל תורה במקום הזה. כל התורה ניצח באחיזה במקום, וכל התורה ינצח באחיזה במקום. יש לנו שטח רחב ידיים בישיבה שמחכה לבניין בית מדרש חדש, פנימיות לבחורים, קריה לאברכים. מגיע לרחל אמנו שבמקום הזה, שיצאה הנבואה הגדולה ושבו בנים לגבולם, שתתגשם בקרוב. שקולה אין בהם, כולם